שלום. אנו מודים לכם על שבחרתם לרכוש את הכיסא מבית US Export Group. אנו מאמינים כי כיסא זה ישרת אתכם במשך שנים רבות. להבטחת הנעתכם, הכן עבורכם סרטון קצר זה, בו נתאר בפניכם את שלבי ההרכבה. הרכבת הכיסאות זהה לכל הדגמים, והשוני היחידי בחלקיו אינו משנה את עיקרון וצורת ההרכבה. כפי שתראו, הרכבת הכיסא קלה ופשוטה, וכל שעלינו לעשות הוא לפעול על פי הוראות ההרכבה. הכיסא מגיע לכם באמצעות חברת שליחים. בצמוד לקרטון תמצאו מעטפה ובה תעודת המשלוח אשר בגבה מודפסת אמנת השירות. אמנה זו מהווה התחייבות החברה למתן מענה ופתרון כל בעיה במידה ותתעורר, ומפרטת את דרכי ההתקשרות איתנו ותנאי השירות. אמנה זו באה בנוסף לתעודת האחריות המצורפת לכל כיסא. נוציא את אמנת השירות ונקרא אותה טרם פירוק הקרטון והוצאת חלקי הכיסא. נוציא את חלקי הכיסא מהקרטון ונניחם על הרצפה. ניקח לידינו את הוראות ההרכבה. בחלקו הראשון של דף ההוראות נמצא את תכולת הקרטון על כל מרכיביו. דף ההוראות כולל איור כל חלקי הכיסא. בואו נבדוק כי כל החלקים נמצאים על פי הוראות ההרכבה. שתי עדיות, משענת, מושב, בסיס בעל 5 זרועות, גלגלים, שקית ובה ברגים, דיסקיות מתכת, כיפות לברגים, מנגנון, בוכנה ומעטפת לבוכנה. במקרים מסוימים נמצא את הברגים ממוקמים כבר במקומם. עכשיו, משבידנו כי כל החלקים נמצאים, ניגש למלאכת ההרכבה. יחד עם הברגים נמצא כלי העבודה היחיד לא אנו נדרשים לצורך מלאכת ההרכבה. מפתח אלן. זהו מקל הברזל המקופף, אשר קצותיו נכנסים למגרעת שבברגים, ובעזרתו נהדק את הברגים. שימו לב, סדר ההרכבה המומלץ כאן הוא הסדר שאם נקפיד עליו, תהיה מלאכת הרכבה קלה ומהירה. נניח את הבסיס על הרצפה כאשר רגליו מופנות כלפי מעלה. בקצה כל רגל נמצא קידוח, לתוכו נכניס את ציר הגלגל. נהפוך את הבסיס ונציבו על גלגליו. ניטוע את הבוכנה ונמקם אותה במרכז הבסיס בתושבת המיועדת לכך. נכסה את הבוכנה במעטפת הבוכנה. שים לב, החלק הרחב כלפי מטה והצר למעלה. ניקח את גב הכיסא ונחבר אליו את הידיות. ידית ימין וידית שמאל. את הידיות נחבר באמצעות הברגים. בשלב זה לא נהדק את הברגים בחוזקה. משסיימנו לחבר את שתי הידיות, ניקח את מושב הכיסא, נכוון אותו בתחתית משענת הגב, ונחבר אותו לידיות באמצעות הברגים. בתום שלב זה, נחזור ונעבור על כל הברגים, ונהדקם היטב. לאחר שבידינו כי כל הברגים מחוזקים, נסתיר באמצעות כיפות הברגים את קידוחי מקום הברגים. מכאן נעבור להרכבת מנגנון הנדנוד. החץ על גבי המנגנון מסמן את כיוון הרכבתו. נניח את המנגנון כמסומן ונשחיל בכל בורג דיסקית, נבריג את ארבעת הברגים המצמידים את המנגנון לתחתית המושב. עכשיו נהפוך את המושב ונניח אותו על הבוכנה. נלחץ את הכיסא כלפי מטה, והנה הכיסא מורכב ומוכן לשרתנו. שימו לב לידית הנמצאת בצידו הימני של הכיסא מתחת המושב. ידית זו משמשת לכיוון גובה הכיסא על ידי לחיצה עליה כלפי מעלה. כמו כן משמשת הידית לבלימת נדנוד הכיסא על ידי דחיסתה למגרעת המיועדת לכך. כדי לשלוט בעוצמת הנדנוד נמצא כפתור גדול בחלקו הקדמי של המנגנון. סיבוב הכפתור עם כיוון השעון או בניגוד לכיוון השעון משנה את התנגדות המנגנון לעוצמת הנדנוד, כך שיהיה קל או קשיח. אתה ניתן לכם מספר עצות לשמירה על תקינות הכיסא. מדי כ3 חודשים מומלץ לחזק את בורגי הידיות במנגנון. פירוק הבסיס מן המושב נעשה בקלות על ידי הפיכת הכיסא. מספר הקשות עם פטיש על בסיס המנגנון, כאשר אנו אוחזים בבסיס הכיסא. ניקוי הכיסא באמצעות מטלית לחה וניגובו בעזרת מטלית יבשה.
אנו ב-US Export Group עושים ככל יכולתנו כדי לשתתכם נאמנה. אנו מקווים כי הסבר זה יסייע לכם בהקמת הכיסא. אם בכל זאת נתקלתם בקושי כלשהו, אנו תמיד לשירותכם, כמצוין ומבואר באמנת השירות ובתעודת האחריות. תודה שבחרתם US Export Group, תתחדשו.